מישהו רוצה לשאול אותי למה אני בצד שמאל? ובכן, אני בעקיפות פעמים רבות, ואם מישהו רוצה שאזגזג תוך כדי, קחו את העצה הזו לבית הקברות. התמימדעים שלכם שוכבים שם בשורות מסודרות. Who wants to ask me why I'm on the left? Well, I'm overtaken many times, and if anyone wants me to zigzag while doing it, take this advice to the cemetery. Your gullible people are lying there in neat rows. מזגזג, שיעור נהיגה. Zigzags, driving lesson. מה לא בסדר עם הנהג הזה? What's wrong with this driver? אם אני נוסע ב-90 פלוס קמ"ש, אז הוא, אם כן, נוסע לפחות 130 קילומטר לשעה. If I'm driving at 90 kilometers per hour, then he's, therefore, driving at least 130 kilometers per hour. ובכן, קנס של 500 שקל. Well, a fine of 500 shekels. עקיפה מימין מהנקודה המתה של הרכב הנעקף היא ניסיון רצח. Overtaking on the right from the blind spot of the overtaken vehicle is attempted murder. כי אם נהג הוא יחליט לרדת הלך משמאל, לנהג הוא אין סיכוי. Because if you hit a vehicle that decides to come at you from the left, that driver has no chance. היעדר איתותים הוא גורם מחקירת התאונה בבית המשפט. The lack of signals is an aggravating factor in the investigation of the accident in court. מרחק קצר ביותר, ובכן, איזו דרך נפלאה להתאבד. An extremely short distance. Well, what a wonderful way to commit suicide. ולבסוף, העלייה חסרת ההיגיון לנתיב השמאלי הקיצוני רגע לפני פנייה ימינה לרמפה. And finally, the illogical move to the far left lane just before turning right onto the ramp. מה עובר לנהג הזה בראש? What's going through this driver's mind? ומה הטעם? להגיע יחד איתי בו זמני? And what's the point? Coming with me at the same time? היי, אתה עדיין חי? בוא תדבר איתי. Hey, are you still alive? Talk to me. או שהפכת חכם יותר. Or have you become smarter? השיעור נגמר. The lesson is over.